הבן שלנו כינה את זה בצורה ברורה, נלחמנו בשליחים של השטן. וזה ברור מי בצד של האור ומי בצד של החושך. ב7 באוקטובר 4 מהילדים שלנו התגייסו. לילדים היה ברור, הם חוו פה את מלחמת לבנון השנייה. הם אמרו שבתקופה הזאת היה מי שהגן עליהם, ועכשיו הגיע תורם. כן. המקום פה זה בית אבות לניצולי שואה, שרוב העובדים במקום פה הם מתנדבים שבאים מגרמניה. הם באים להתנדב לשנה או טיפה יותר. בגלל המצב הביטחוני, בגלל כל המלחמה, כל הדיירים נמצאים במרחב המוגן, במקלט למטה, והמחלקות לצערנו בעיקרון ריקות. אני פה עובד עם מתנדבים בהחזקה, ברכש, כי מתנדבים שמגיעים לפה לא יודעים את השפה העברית, אז כל הקשרים כלפי חוץ, זה גם אני, את כל התוכניות, את כל הדברים האלה, גם הייתי ממונה על זה. כן, ואני באתי, טוב, אנחנו רצינו ישר ילדים, ונולדו לנו חמישה ילדים, והייתי רוב הזמן בבית, ועכשיו אני במכבסה. אנחנו פה עושים כביסה גם למתנדבים, וגם לדיירים שלנו. וזה אני עושה בכיף, כן. ואמא במשרה מלאה. אז טוב, זו פינת אוכל. בדרך כלל הדיירים אוכלים כאן במקום הזה. כמו שאתם רואים, כרגע כל הציוד כאן, ומקווים שבקרוב שוב נוכל לחזור, שוב לאכול פה את ארוחת בוקר, ארוחת צהריים. אני הגעתי לארץ עם ההורים שלי, הייתי בזמנו בגיל 2. ההורים שלי ראו את הדרך שלהם לבוא פה למדינת ישראל, והתחילו לעבוד עם ארגון צדקה, וב-72 הם, מאז אנחנו כאילו קבוע בארץ. Wir kamen 1972 wieder her und sagen wir, da war eine Gästearbeit, wo wir jüdische Menschen, die im Holocaust waren, ihnen 14-tägigen kostenlosen Aufenthalt gegeben haben. Da haben wir so die Hausvater- und Hausmutterstelle gemacht. Wir haben die Leute erlebt in Chavetzion und dass sie älter werden, gebrechlicher werden und die nächste Stufe für die Leute war dann Pflegeheim. ואז מתישהו אבא ואמא הגיעו לרעיון לבנות בית אבות, אבל רופאים אמרו לנו, תעלו להרים, המזג האוויר שם פשוט הרבה יותר נוח בשביל אנשים מבוגרים. חנוכת בית הייתה פה ב-1984,
ומאז המקום הזה פעיל. יש את המושג שמשתמשים בו שאין ארוחות חינם. זאת אומרת, אף אחד לא עושה משהו חינם. עכשיו, זה גרמנים נוצרים שמארחים יהודים בחינם. אז באמת, אנשים הגיעו עם סקפטיות מסוימת, מה הם רוצים. והמינימום זה לבנג'ל אותנו. שמישהו בא ועושה משהו רק מאהבה, זה לא מוכר. כי בדרך כלל מחפשים אינטרסים. ולבוא ולהגיד, תשמעו, אנחנו אוהבים אתכם, כי אלוהים אהב אותנו. וזה הסיבה היחידה. לדבר הזה אנחנו לא מקבלים נקודות זכות בשמיים, ואנחנו לא נעשים לאנשים יותר טובים כי עזרנו לכם, או משהו כזה, לא. למרות שהגרמנים, חלקם, כן, היו אחראים לשואה. נוצרים גרמנים, אוהבי ישראל, הגיעו לכאן בהתנדבות מלאה, בלי שום תמורה. והם פשוט פה נותנים את כל הלב והנשמה. אני אגיד את זה ככה, המנוע של המקום הזה, מה שמניע אותנו, זה הפסוק מישעיהו מ"א, שאומר, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוהיכם. יש 3 גופים בפסוק הזה. הקדוש ברוך הוא שמדבר, הוא מדבר על עמי, שזה עם ישראל, העם שלו זה עם ישראל, והוא מצווה על מישהו לנחם אותם. אז ופה אנחנו רואים את הפרט שלנו, ולהביא באמת הנחמה לעם ישראל. אנחנו נמצאים במעלות, זה בצפון, היום זה בכלל אקוטי כי אנחנו במצב מלחמה, אז אנחנו בערך קו אווירי מהגבול, משהו כמו 10 קילומטר, שומעים את כל מה שקורה בגבול, חווים את זה לצערנו. וכן, אנחנו מה-10 ל-10 23, אנחנו במקלט. כשהתחילה המלחמה, הביאו אותנו למקלט. ומאז 8 חודשים אנחנו יושבים במקלט, אז התרגלנו לחיות פה, וטוב לנו פה, אין לנו בעיה, אין לנו קשיים, והם מתנהגים מאוד מאוד יפה, מאוד מנומסים, מאוד אדיבים, ונענים לכל בקשה, מקבלים לאכול, יש מקלחות, שירותים, השירות בסדר, כמו מלון 5 כוכבים. יש לנו כרגע 15 דיירים. עכשיו גם קשה יותר לגייס מתנדבים, כי יש יותר פחד, עיקר גם פחד מצד ההורים. זאת אומרת, מאוד מאתגרת, כן. אז אנחנו פה, הכניסה למקלט, כל המרחב כאן, המטבח, ושם מאחורה חדר אוכל, זה הכל נחשב מרחב מוגן. זה מאוד צפוף יחסית, אבל זה המצב. רגע, תכף ייקחו אותך החוצה, בסדר? כן. רק שנייה, תכף תבוא חנה ותעזור לך. בסדר? חנה יבוא. אנחנו נמצאים כאן במקלט, זה המקלט הסיעודי. פה מתבצע ממש כל הטיפול הסיעודי,
פה ישנים הדיירים. פה מתבצעת לב העבודה והפעילות של הארגון הזה. 5 פעמים השתתפתי במלחמות. בפעם הזאת אמרו לי שאני כבר מבוגר מדי. רציתי לתרום. אמרתי שאני עוד יכול, אבל אמרו לי שאני מעבר לגיל, הרבה מעבר לגיל. מה שאני חושב היום, אני מקווה שזה לא יימשך הרבה זמן, המלחמה. אני מקווה שהעם שלנו יישאר מאוחד ולא מפולג עם שמאל וימין, שזה רק פוגע בעם ובמדינה. אוריה שלנו ילד רביעי מ5, ילד מתוק, ילד אהוב, ילד יותר שקט. הוא לא למד כל כך טוב בבית ספר, אבל אנחנו דיברנו, לא כל אדם צריך להיות בלימודים פרפקט ומצטיין. אנחנו גם צריכים גברים שיהיו אבא. הוא היה לפני צבא 2 בייביסיטר, קודם לבת קטנה 7 חודשים, ואחר כך נולד לאח, ובאמת הוא היה בייביסיטר אחלה. מאוד גם אהב את הילדים. הוא היה עם הילדים שלנו, הם היו ביחד. וזהו, הוא הלך כזה ילדון, כזה חמוד, ואחרי איזה כמה חודשים הוא חוזר כזה, ככה ארון כזה, חזר הביתה, אז כן. Ich klopfe ihm immer mal so richtig auf die Schulter und sagt, weiße Geber, was bist du für ein Mann? Denn er hat dann bevor er zum Militär kam, den Kurs mitgemacht und da ist er wirklich stark geworden und auch innerlich stark geworden, was uns eine große Beruhigung war, bevor er ins Militär kam. כן, הוא אהב להיות עם אנשים. לא יותר מדי, זאת אומרת, תשלחי אותו לקבוצה של 40 אנשים, אבל עם 2-3 חברים לעשות משהו, מיד. גם שאחר כך הוא הלך לצבא, מתי הוא חזר, על הטירונים קשים, נתנו להם נעליים חדשים והם קשים, ואיך הוא חזר, נעליים שלו היו מבפנים לחוצה עם דם, והיה חורים כאלה, אבל הוא לא בכה, הוא רק אמר, אמא יש לך משהו רק קצת לנקות ולעשות, והוא אחרי יומיים עוד פעם הלך עם חורים כאלה. אבל הוא היה גבר, הוא לקח כל מה שקשה בלי להתלונן, וכן, שם הוא היה גבר, פה היה חבר ובייביסיטר עדין. תעשי לו שלום למצלמה. למצלמה, תעשי שלום. תעשי לו שלום. ביי, טוב. אז פה אנחנו כרגע באזור יחסית מוגן, שאנחנו יכולים להיות עם הדיירים. יש לנו מעל המקום הזה עוד 2 קומות, שכרגע אנחנו מנצלים את זה בתור אלטרנטיבה טיפה ביום למקלט. הם נאספים כאן, הם יכולים גם לצאת החוצה קצת, ובמקרה של הזקה מיד להיכנס. גם בפרוזדור הזה אנחנו חוגגים קבלת שבת, כל שישי בערב. אנחנו נמצאים בטווח 0, זאת אומרת שברגע שיש הזקה, יכולים להיות נפילות, ולכן אנחנו כל הזמן חייבים להיות כמה שיותר במרחב מוגן. I'm a nurse in Germany, and here in Bad Eliezer I also work as a nurse, but as a volunteer. We take the people out of the bed, make them ready for the day. We help them to eat. Lots of them can't eat by themselves anymore,
and we check the blood pressure, things like this, and then we take them up and they can do something for themselves, paint something, listen to music, drink coffee, and just also enjoy the time at the sun and somewhere outside. Meine Aufgaben sind hier, ich bin in der Technik eingesetzt und in der Technik mache ich alle möglichen Arbeiten rund ums Haus. Warum ich hier freiwillig arbeite oder warum ich dieses Volontärdienst mache, ist, wir können das, was passiert ist in der Vergangenheit, nicht wieder gut machen, aber wir können jeder persönlich seinen Teil dazu beitragen, dass es nicht wieder passiert und ja, diesen Tröstungsauftrag auszuführen. Und es ist sehr, sehr spannend und es ist mir eine Ehre tatsächlich, ja. I arrived here at the 2nd of October, only a few days before the war started. I grew up with a lot of love to Israel and to the Jews, and I think it's sad, all the hate and the anti-Semitism, and I feel like it's repeating itself. So it feels good to feel like I can help them or give them a few more nice days. For me, it's very hard to see that the Holocaust survivors have to stay in the bomb shelter right now because of their past. And for them, they have trauma and they have things to go through every day, I think, because of their minds. And I don't know what's going on in their head, but I think it might not be easy. היי. מה קורה? באמת אני. לילה לא ישנתי. למה? מה עכשיו? חזרנו מחתונה. תקשיבי, יש עכשיו הרבה בומים כרגע. זה ארטילריה שלנו. ארטילריה? כן. ארטילריה. אוקיי, אז אם יהיה אזעקה אתם ישר באים. בסדר? אני לא הולכת רחוק, אני פה. אז כמו שאתם רואים, אנחנו כאן בכניסה למקלט. אנחנו עשינו כאן מיגון נגד רסיסים בכניסה למקלט כדי שהמרחב שמאחורי זה יהיה טיפה יותר מוגן. עדיין אפשר לצאת גם החוצה ולהיות בשמש, ובמקרה אזעקה מהר להיכנס ושוב לחזור למרחב המוגן. At the beginning, it was scary. The first Saturday when it started, October 7th, we all went up to our rooms and packed our stuff and put it right here into our beds. We were all scared and nobody knew how it's going to be here in the north. מאז שצה"ל נכנס בדרום לבנון, המצב פה השתנה. יש לנו הרבה יותר אזעקות, מטחים יותר כבדים, ממש יותר כבדים, כמו היום שגם גרמו להרוג ופצועים. When it came to the question, will I still come, even though the situation is like this now, God just gave me such a big peace into my heart that it's the right decision to come and that my place is here right now. And I was scared, and I think I still am when the alarm is, but I know God is with me and I know I'm at the right place and He placed me here, so I'm here with Him, so I'm not alone. Ich habe zwar die Möglichkeit zu gehen, aber die Heimbewohner haben nicht die Möglichkeit zu gehen. Sie sind hier und auch die hier leben, sind hier. Und irgendwie konnte ich das nicht mit meinem Gewissen vereinbaren, zu sagen, ich gehe jetzt nach Hause und lasse sie in der Situation hier allein. זו תקופה לא פשוטה. זה גם לא פשוטה, לא למתנדבים, לא לדיירים. ואני חושב משהו הכי קשה זה פשוט שאין לנו אופק. יכול להיות שאנחנו בעוד שנה נשב בדיוק פה באותו מצב, כאילו, אף אחד לא יודע. צוריאל הוא
נלחם בבארי, ואוריה הוא נלחם בכפר עזה, ושניהם, איך אני אכנה את זה, ראו את כל מה שקורה שם. Ja, das war für uns unheimlich schwer zu wissen, dass ein paar unserer Enkel mitten im Gazastreifen sind, mitten in den Kämpfen. Und es hat uns sehr ins Gebet getrieben, dass Gott sie bewahren möchte. אוריה היה בחור מאוד שקט יחסית, מופנם כזה קצת, ביישן, לב רחב. הוא קודם כל התגייס ליחידה מובחרת. הוא היה הרבה באימונים. אז כן, מתי שהוא אמר לי, זהו, עכשיו אני מבצעי. הוא יצא ישר להילחם. אני לא ממש ידעתי איפה ומה, אבל אני הבנתי שהוא לא יהיה בעורף. הוא יהיה ממש בחזית. הוא התגייס כאילו לצנחנים, בסוף התקבל למגלן. בדיעבד אנחנו הבנו שהוא דורג בגיבוש הזה מתוך איזשהו 400 ומשהו אנשים במקום הראשון. בהתחלה פחדתי עליו, כי אמרתי, יש לו נפש מאוד עדינה, והוא הרגיש שם ממש טוב. ב7 באוקטובר הוא היה פה אצלנו בבית, והקפיצו אותו כבר ב6:30. הוא היה בכפר עזה. הם שם כאילו תיארו והכל, היו בעוטף, עד שהעוטף היה נקי, ואז הם חזרו כאילו לבסיס, ואז הם נכנסו לדרום הרצועה, לח'אן יונס, ושם הוא נפצע. הוא נפצע מכדור אחד בראש, והייתה פציעה כאילו קשה, זה פגע בשני הצדדים של המוח, וקיבלנו שם, אנחנו אומרים 4 ימים של חסד בבית חולים. יכלנו להיפרד ממנו. זה היו ימים מאוד חשובים אבא, אני צריך לדעת שאתה ככה סתם, אבא טוב. אבא, אני רוצה להיות בטוח בך, שהנושא הזה יהיה סוף טוב, שכל מה שאני עובר... היה לנו הרבה קשר, כי אנחנו גדלנו בית ליד בית, והילדים שלי הרבה שיחקו עם אוריה, וגם כשהוא חגג יום הולדת 20, אז עשינו את זה ביחד. גם הלוויה הילדים גם באו. אני עכשיו באמת עושה את הגינה על הזכרו לאוריה. רוצה להיות גינה בבית פתוח לכל השכנים ולכל הילדים. אין לנו החמצות.
ניצלנו את הזמן לפני זה. גם הוא נפגע, רק הוא, כדור אחד. אמרתי, בשביל אלוהים לא היה בעיה להזיז את הכדור 5 סנטימטר, לעשות לו חור יפה באוזן להגיל, וזהו, לא היה בעיה לאלוהים, זה קטן עליו. הוא נתן שזה יקרה ככה, זאת אומרת, אני רואה גם בזה, כאילו, זה בידיים של אלוהים. זה לא אומר שאני חייב להבין את זה. הוא יעשה מזה מה שהוא רוצה. בשבילנו זה גם מעניין, כי כל שיחה שמתנהלת סביב אוריה, זאת אוטומטית שיחה שמתנהלת סביב אלוהים. כן. A lot of people, I think, have already forgotten what happened on the 7th of October. History is repeating itself and nobody is getting it. But this time it's even worse because we still have people who experienced it. It makes me angry, not only sad, what the world is seeing in Israel and what they're mixing up the facts. And I'm thankful to be here and to see the truth and what is really going on and to see this unity of Israel and to be part of it. וצר לי מאוד על אנשים בעולם שלא מכירים את ההיסטוריה, לא יודעים שום דבר על הארץ ועל העם והולכים להפגנות ועושים צעקות. זה לא מוצא חן בעיניי. אנחנו מוכירים את כל האחרים, אנחנו לא שונאים את הערבים, לא את הסורים ולא את הלבנונים ולא אף אחד אחר. אנחנו רוצים לחיות עם כולם בשלום ובשלווה. 100 שנים היו מלחמות והגיע הזמן להפסיק עם זה. אם אלוהים ישפוט פעם את העולם, אחרי 7 באוקטובר, אין למישהו תירוצים. לכל אחד היה על הנייד שלו סרטונים של החמאס, מה הם עשו. אין פה שאלה של כיוון ואיך להבין או משהו. זה דבר מאוד מאוד ברור, ואני חושב שגם מ-7 באוקטובר לכל נוצרי מאמין בעולם, הוא לא יכול להיות נויטרלי יותר.